בית המשפט, הרשו לי לומר מה יש על ידי. מדובר בחיים שלי, יותר נכון, בשארית החיים. מי שעומד פה לפניכם זה לא מפלצת, זה איש עבודה. זה הקול שהכי פחות נוח לשמוע בסיפור המזעזע הזה, וזאת הזווית שהכי פחות נעים לראות. זהו בני שמואל, שבית המשפט הרשיע במאות מעשי אונס של ביתו הצעירה מאז שהייתה פעוטה בת 3 ועד שהייתה בת 11. זה סיפור המאבק והתבוסה של בני שמואל, כפי שצולם לסדרה תיעודית על הסנגוריה הציבורית, היחידים שנותרו לצידו של האיש הבודד ביותר בעולם, שם בטוחים גם היום שאף על פיכם ולמרות הכל, האיש חף מפשע. אתה עוד אוהב אותה באיזשהו מקום? לא. אני הולך לסיים את החיים שלי בכלא. אני לא יודע אם זה אכפת לה בכלל. איזה אהבה יכולה להיות? סתם? צביעות? אני כל החיים, כל החיים שלי הלכתי ישר, יושב. אולי זה היה באוכריי. לא, לא. כתוב בבוטח, בשם חסד, חסד יסובבנו. אני שמח שאני הלכתי ככה בדרכי שלי. לפני כ-10 שנים, הבת שלי שקוראים לה ורד, שהיא הבת הקטנה, הודיעה שהיא סיפרה שהיא חלמה חלום, שהיא מקיימת יחסים עם אבא שלה. חלום. זה פשוט לא יאומן. מרשיעים אותי פעמיים על חלום. אין משהו אחר. חוץ מחלום אין כלום. בגיל 23 בניו יורק חלמה ורד את החלום שעומד במרכז הפרשה הזאת. חלום שהחזיר אליה את כל מה שמוכה התאמץ כל כך לשכוח. ככה היא סיפרה לחיים ריבלין לפני 3 שנים. התעוררתי, החלטתי לכתוב את מה שחלמתי, ואז זה פשוט עבר לי כנראה. מה אתה מודע למודע? פתאום אי אפשר היה לברוח מזה. אז... זה פשוט הכל צף, התפוצץ לי במוח, פתאום זיכרונות ותמונות והכל עלה, ופתאום הבנתי שזה לא חלום, זה מציאות. לא לגמרי הוגן לומר שהתיק נסוב על חלום. הוא היה רק הנצרה שהשתחררה, ואז באו הזיכרונות. וזיכרון אפשר לשפוט. השופטים האמינו לזיכרון. האב מתקשה להבין. באותו חדר שכביכול נעשו האינוסים, ישנו שני אחיותיה הגדולות. איך בן אדם, זאת אומרת, אני יכול להיכנס משהו כמו 1200 עד 1500 פעם, ואף פעם אף אחד לא מתעורר, אף אחד לא שומע כלום. זה נכון, זה ממש נכון מה שאתה אומר. מעבר לזה אין שום ראייה אחרת, והכל נובע מאותו חלום ומפירושים של פירושים של דברים שניתנים בעקבות אותו חלום ובדיעבד. ואני חושב, בני, שאתה יודע כמה המחויבות שלנו היא גדולה לעניין הזה, וכמה האמונה שלנו היא גדולה בתיק הזה. היא כתבה יומן, והיא כתבה שבפעם הראשונה שהיא קיימה יחסים עם החבר שלה, שי, היא הייתה בתולה, ועוד ציינה כמה דברים שלא כל כך נעים להגיד אותם. כן, החבר גם סיפר את זה. כן. נכון. הסנגוריה הציבורית מורגלים בתסכול, כל הקליינטים שלהם כאלה. הלא אטרקטיביים, הלא מתוחכמים, הילגים לא פעם, אלה שאין להם שום סיכוי לשבות את לב השופטים. אם זאת הייתה תוכנית ריאליטי, הלקוחות שלהם היו מודחים ראשונים. הם מגיעים לדיון כבר מעמדת נחיתות, ומשם הם נלחמים. שיחפירו ויחפירו ויחפירו, זה הכל מה שסנאי. גם אנחנו חושבים ככה, אתה יודע את זה. אני מתחזיק לב העניין הוא הזיכרון המאוחר. זיכרונות מודחקים של הזוועות שצפו בגיל מאוחר אל המודעות, או זיכרון שווא. שני הצדדים הביאו מומחים. ככה ראה את זה המומחה מצד הנאשם. כאשר מדובר בזיכרון שהוא איננו זיכרון אמיתי, זיכרון שווא, זיכרון מושתל על ידי אוטוסוגסטיה, על ידי סוגסטיה, הוא זיכרון שנבנה אט אט.
מחקרים מאוד משכנעים ומראים שזה הצורה שבה זיכרונות שב עולים. הם עולים אט אט, טיפין טיפין, כל פעם יש פרטים שנכנסים לתוך התמונה ופרטים שיוצאים. מההתפתחות של התיק אנחנו יודעים שהזיכרון נבנה טיפין טיפין. לאט לאט הלכו והתווספו פרטים לזיכרון. מהרגע שהיא משתכנעת, היא משתכנעת, היא מאמינה בזה. כביכול לא הצלחתי בחיים, ולא ידעתי את מי להשאיר, אז התחשק לי, אמרתי, וואלה, אבא שלי הכנס אותי, זה אחלה סיפור להתגאות בו בחיים, זה מסביר הכל, בוא נלך על זה. אתה חושב שלטיעון הזה יש קייס? בארצות הברית, כל התזות האלה כבר התקבלו. בבתי משפט כבר לא רואים תביעות. היה מבול, היה שטף של תביעות בשנות ה-90 של המאה הקודמת. האנשים הורשעו, ואז נעשו ניסויים קריטיים שהראו כיצד יכולים להיווצר זיכרונות שווא, ובתי משפט הפכו את הפסיקות שלהם. רק בישראל עדיין אומרים, אוי, יש איזשהו הוקוס פוקוס של זיכרונות מושתלים. הדבר הזה הוא פשוט מחריד. זה המקרה הראשון בארץ שבו מתועד נאשם באונס בתוך המשפחה בפנים גלויות. מה שאפשר את זה הוא בקשתה של הבת. היא רצתה להפסיק להתבייש, להיות פה לכל השותקים, המודחקים, האנוסים, המסויטים, אלה שלא האמינו להם, אלה שעוד לא מצאו בעצמם את הכוח. ולכן בחרה לאפשר חשיפה של זהות המעורבים. האוסקאין הזו, הזוועה הזאת, אתה יודע מה זה? להפיל על בן אדם אשמה כזאת, לאנוס את הבת שלו מגיל 3 עד גיל 11. אתה יודע, עזוב את כל זה נורא. אני מרגיש כל הזמן כאילו סכינים חדים בתוך הלב שלי. מה אתה מדבר? איך אני מרגיש? אבל תקשה, כל החיים שלי לא נשאר לי כלום. אני מתקיים היום רק מהבטחת הכנסה מביטוח לאומי. אני גר בדירה בסחירות. על מה אתה מדבר? איזה חיים יש? עורך דין גיל שפירא. איזה חיים אלה, תגיד לי, איזה חיים? במהלך השנים צוות עורכי הדין מהסנגוריה הציבורית התקרב לבני שמואל, למד להכיר אותו. חיבה אמיתית נוצרה שם. אני לא מסוגל להבין איך שופטים יכולים... גם אני לא. אדם בגיל הזה אחרי כל כך הרבה שנים, כל כך... איך הם יכולים באמת... להגיד ש... שאין להם ספק, שאין ספק, אין ספק סביר, ולהגיד, זהו, לך תסיים את החיים שלך בכלא? ויש לומר להם את זה, זאת אומרת, שירגישו את, את המשקל של הדבר הזה. טוב. טוב, יום שני, נכון? יום שני. השורה התחתונה ידועה, בית המשפט העליון שנתיים וחצי לאחר ששמע את הערעור דחה אותו. בני שמואל אשם, הזיכרון אמיתי קבעו השופטים. אב וביתו ישבו שם, לא הביטו זה בזו, מלבדם לא בא איש מבני המשפחה. היית אבא טוב? טוב מאוד. לא קל לשבת מולו, אתה אמור להירתע מאנס מתועב, אבל משהו באיש השבור, הטרגי, משהו שהרגישו גם אנשי הסנגוריה הציבורית, משאיר ספקות מטרידים. האם בכלל מותר לך לרגע להאמין לו, להביט אל הצד האפל? האם הוגן כלפי הנאנסת להראות את הצד שלו? השעות מאז הפגישה איתו חולפות, והבטן עוד מתכווצת. האם מותר להרגיש חמלה על איש שהורשע שוב ושוב פה אחד בגילוי עריות שאין עליו מכילה? אתה לא באמת מחלים מגילוי עריות. זה נשאר איתך כל החיים, והפצע הזה לא מגליד, הוא נפתח כל הזמן מחדש. מה שבית המשפט יכול לעשות זה לתת תחושה, בסך הכל תחושה של איזשהו צדק. מה זה? חלום חלמה. הולכים להרוג אותי על חלום. ואתה שואל אותי, אולי עשית, אולי זה... כן, אני עשיתי הרבה עוגות בחיים שלי, זה נכון, זה עשיתי. עשיתי כסף כדי שיהיה טוב לבנות שלי. בני, תשמע. הדבר הכי קשה כאן, אני יודע, אתה צריך עכשיו לארוז את החיים שלך ולסגור את החיים כדי לפני שאתה נכנס. אנחנו
נעשה כל מעמד שזה לא יקרה, אתה יודע את זה. ב-20 באוקטובר ייכנס לכלא. בסנגוריה הציבורית לא הרימו ידיים. הם רוצים לבקש דיון נוסף בהרכב מורחב בגלל ההשלכות מרחיקות הלכת על הרשאות עתידיות. בינתיים קהילת המחקר הפסיכולוגית זעה באי נחת. אחד מגדולי חוקרי הזיכרון בעולם קרא את הכרעת השופטים ואמר, הם פשוט לא הבינו את עניין הזיכרון. לבני שמואל נותרו 3 שבועות לקפל את מה שנותר מחייו, לסגור חובות, להתכונן לבדו לבית הסוהר, שם יישא את אבונו הנורא, שם יעמוד לגורלו לקץ הימים. בתגובה על הכתבה ביקש עורך הדין אורי קידר, עורך דינה של הבת עברת דורון, למסור. 4 שופטים בבית המשפט המחוזי ו3 שופטים בבית המשפט העליון הרשיעו פה אחד את אביה של מרשתי וגזרו עליו 12 שנות מאסר בפועל בהליך חסר תקדים בהיקפו. הטענות המועלות בכתבה נגד מרשתי הן שקריות בעליל ונדחו לגופן, לרבות עדות המומחה דוקטור